חברת תרמודן, העוסקת בייצור בלוקים, מובילה את ענף הבנייה בישראל מזה 20 שנה. בימים אלה משיקה החברה את בלוק התרמולוק 10, השקע-תקע לבניית מחיצות. תרמולוק 10 שקע-תקע. הבלוק המהפכני מיוצר מבטון או פומיס ומותאם לבנייה מהירה ואיכותית. בלוקי התרמולוק 10 מגיעים במידות 25 על 50 ולכן 8 יחידות בלבד מכסות מטר מרובע. תצורת הבלוק הינה חיבור שקע-תקע בצידי הבלוק והן בחלקו העליון והתחתון. תצורה זו מבטיחה בנייה מדויקת ונקייה ללא צורך ביציקות ובחגורות. בלוק השקע-תקע הוא הבלוק הירוק, ידידותי לסביבה ובעל תו מכון התקנים הישראלי והמשרד להגנת הסביבה. בלוק השקע-תקע, פתרון מתקדם לבנייה איכותית. שלבי הבנייה. הכנת טיט לפילוס. יש להכין טיט לפילוס אשר הינו טיט מעובה החשוב ליציבותו של הקיר. שופכים את הטיט אל הדלי, מוסיפים מים ומערבלים עד לקבלת עיסה אחידה ללא גושים. פילוס שורה ראשונה. יש לנקות את אזור הבנייה בעזרת מים כדי למנוע כשל בהידבקות ולפזר את הטיט לפילוס בשכבה אחידה בהתאם למישוריות הרצפה. כעת ניתן להניח את שורת הבלוקים הראשונה ולדאוג לגובה אחיד לכל אורכה. יש לוודא את המישוריות של הקיר בעזרת פלס. הכנת הדבק. להכנת הדבק להדבקת התרמולוק יש למלא את הדבק אל תוך הדלי ולהוסיף מים ולערבל עד לקבלת עיסה אחידה ללא גושים. בנייה באמצעות הדבק. את הדבק יש למרוח בעזרת כף בנאים בשכבה דקה בכל צידי הבלוק, האופקיים והאנכיים. בהצמדת בלוק אל בלוק יש לנקות את הדבק הנדחס החוצה מפני הקיר כל זמן שהוא רטוב. חיזוק אל הקיר עם קוץ עוגן. בכדי לעגן את הקיר בצדדים יש לקדוח חור לקוץ אל תוך הקיר ולהכניס את העוגן מתוך מרכז הבלוק אל הקיר ולבטן בעזרת הדבק. יש לחזור על פעולה זו בשורה הראשונה ובכל מטר. בנייה רציפה עד פתח הדלת. יש לבנות את הבלוקים בשיטת הבנייה חצאים ושלמים. הנחת הלינטל. הלינטל פרופיל אומגה מגולבן של תרמודן משמש כתחליף לחגורות וליציקות מעל פתחים. הנחת הלינטל מעל פתח רגיל. את הלינטל יש להניח מעל הפתח ולוודא שיתיישב עם הפרופיל המיוחד על הבלוקים. לצורך התאמת גובה הפתח המתוכנן ניתן לנסר ופלה ולהתאימה לגובה הרצוי. הנחת הלינטל בחיבור לקיר בטון. יש לסמן ולקדוח חורים במקביל לגובה הבלוק בקצה הפתח ולהכניס את העוגן אל תוך הקיר. יש להשחיל לתוך העוגן את הלינטל ולהניח אותו בצידו השני על הפרופיל המיוחד של הבלוק. בנייה עד התקרה. יש להמשיך בשיטת הבנייה חצאים ושלמים מעל הפתחים ולהשלים את הבנייה עד התקרה. מילוי פוליאוריתן מוקצף. בכדי לנעול את הקיר יש למלא פוליאוריתן מוקצף בצדדיו ובחלקו העליון. יישום החשמל בקיר. יישום החשמל בתרמולוק קל מאוד, מאחר ולבלוק ישנם פתחים רחבים אשר דרכם ניתן להשחיל את הכבלים השונים ללא צורך בחירוץ או שבירת הקיר. יישום זה מונע בעיות סדיקה ושימוש בחומרים נוספים ועיקרים בזמן הבנייה. בניית פינה של חדר. בניית פינה בתרמולוק 10 קלה ומהירה, כאשר מומלץ לשמור על שיטת הבנייה תוך כדי הצמדת נדבך אל נדבך, ובחיבור הפינות יש לקטום את חלקו העליון והאחורי של הבלוק כדי לאפשר המשך בנייה רציפה תוך כדי קשירת הבלוקים אחד לשני. בפינה המתחברת לקיר קיים יש להדביק היטב ולשמור על שיטת הבנייה. יישום משקוף עיוור.
בהתקנת משקוף על התרמולוק 10, יש למקם את המשקוף ולמלא את המרווחים בפוליאוריתן מוקצף. בלוק התרמולוק 10 מותאם לבנייה בחדרים רטובים, ללא חשש. את גמר העבודה ניתן לבצע על ידי שפכטל רב עובי, טיח גבס או בגר, במהירות, בדיוק מרבי ובחיסכון בעלויות בנייה. יישום הגמר. חיתוך פוליאוריתן מוקצף. לפני יישום הגמר יש לחתוך את כל הפוליאוריתן המוקצף בעזרת סכין חיתוך בצורה אחידה וישרה. הכנת שפכטל רב עובי. יש לערבב את השפכטל עם מים בעזרת מערבל מכני עד לקבלת תערובת אחידה ונטולת גושים. הכנת הקיר לגמר על ידי מילוי ותיקונים. יש למלא את החללים בנקודות החיבור של הבלוק עם התקרה והקירות בשכבה אחידה של חומר הגמר. יש למלא את השקעים על גב הבלוק בחיבורי הפינה בשכבה אחידה של חומר הגמר. הנחת רשת. בנקודת הנחת הלינטל יש למרוח שכבה דקה של חומר ולהטביע את רשת הפיברגלס בחפיפה של 20 סנטימטרים מכל צד, ושוב למרוח שכבה דקה על הרשת. בנקודת חיבור הבלוקים עם קיר בטון יש למרוח גם כן שכבה דקה של חומר ולהטביע את רשת הפיברגלס בחפיפה של 20 סנטימטרים מכל צד, ושוב למרוח שכבה דקה על הרשת. הנחת פינות 0. בעקבות הדיוק של בלוקי התרמולוק 10, ניתן להשתמש בפינות 0 המשמשות לעבודה בעיבוי חומר דק. את פינות ה-0 ניתן למקם בעזרת חומר הגמר על גבי פינות הבלוק, ויש לוודא את דיוקם בעזרת פלס. יישור הקיר. יש לעבור עם מלג' ריק בצורה אחידה על כל הקיר, לשם ניקוי וקבלת קיר חלק ומישורי. יישום שפכטל שכבה ראשונה. יש למרוח בעזרת המלג' שכבה דקה של כ3 מילימטרים לכיסוי מלא של הקיר. יישום הספוג להחלקת הקיר. יש להמתין כ-20 עד 30 דקות לייבוש חלקי של השכבה שיושמה, ולעבור עליה עם ספוג טבול במים ולשפשף בצורה מעגלית ואחידה. יישור סופי. מיד לאחר הספוג יש להחליק את הקיר בעזרת מלג' נירוסטה עד לקבלת מרקם דק וחלק. מריחה של שכבה מקשרת על קיר בטון. בכדי לבצע שפכטל על גבי קיר בטון, יש למרוח שכבת פריימר כדוגמת פוליבונד X באמצעות מברשת או רולר, ולחזור על הוראות היישום של השפכטל לאחר 12 שעות מיישום הפריימר על הקיר. הכנת שפכטל צמנטי. יש לערבב את החומר עם מים עד לקבלת עיסה אחידה. יישום השפכטל הצמנטי. השפכטל הצמנטי מיועד לשימוש בחדרים רטובים ומתאים ליישום פנימי וחיצוני. את השפכטל ניתן ליישם ישירות על התרמולוק 10 ועל יציקות הבטון. בלוק השקע-תקע עושה עבודה מושלמת תוך שימוש בטכנולוגיית בנייה מתקדמת, והתוצאות מדברות בעד עצמן. בנייה מהירה ומדויקת, חוסך בזמן ועלויות, בנייה חזקה ויציבה, עמידות במים ואש ובידוד אקוסטי גבוה. בלוק השקע-תקע הוא הבלוק הירוק, ידידותי לסביבה ובעל תו מכון התקנים הישראלי והמשרד להגנת הסביבה. בלוק השקע-תקע, פתרון מתקדם לבנייה איכותית.